תארו לעצמכם שאתם משלמים, והכסף זורם על תיקון של משהו, והמשהו הזה ממשיך להיות על הפנים. נכון זה בסה? במיוחד אם המשהו הזה הוא מעליות בבניין שאתם גרים בו. את הבסה הזה חווים כבר תקופה ארוכה דיירים של 4 בנייני מגורים האלה במרכז שכונת גני אביב בלוד. בבניינים האלה מזכירה המדינה באמצעות משרדי הקליטה והשיכון מאות דירות לדיור ציבורי סוציאלי לזכאים, בעיקר קשישים ונכים. בכל בניין 2 מעליות על 144 דירות, ויש עומס גדול על המעליות. לכן, פעילות 2 המעליות ביחד חיונית ביותר. מאז הקמתם מנוהלים הבניינים על ידי חברת הניהול אורית אור. במהלך השנה האחרונה גבו מכל בניין 430,000 שקל לביצוע שיפוצים שונים. מתוך הסכום הזה תוקצבו מעל 296,000 שקל לשיפוץ מעליות. מתוך זה נועדו מעל 193,000 שקל רק להחלפת בקרים של 2 המעליות, כלומר מעל 96,000 שקל למעלית אחת. בואו נראה מה קורה עם המעליות אחרי השיפוץ הכל כך יקר. למשל, בבניין הזה שהכתובת שלו רחוב חללי אגוז 14. הבניין כולל 142 דירות, וזה אומר שמכל דירה גבו בממוצע מעל 3,000 שקל עבור השיפוצים, מתוכם כ-2,100 שקל לשיפוץ מעליות. שיפוץ המעליות בוצע על ידי חברת אלרד הנדסת מעליות בע"מ, שנזכרה על ידי חברת הניהול אורית אור. והנה ביום 21 בספטמבר, ערב ראש השנה, נתקעו אנשים במעלית ונזקקו לחילוץ. היי, זה השכן שלכם מקומה שלישית, אתם נתקעתם שם? לא, אתם בקומה ראשונה, נו. טוב, אני כבר התקשרתי לאורית אור, בוא נראה. איך? לא, לצערי לא אמרו כמה זמן. איך? נקווה שיגיע בהקדם. אתם גרים פה? הבנתי. Саш, на неделю 3 или 4 раза застрелили. Да. Что не день это? Они говорят, знаешь, они мне сказали, что это вы сами их ломаете. Да, мы сами сидим с отверткой и ломаем. Ну, вообще нормальные они люди или нет? Я же не знаю, кому я говорю, вы подаете отчет своим словам? У нас старики, у нас на колясочнике. Как они могут поломать? Я говорю, когда она говорит, что поверьте мне, что это вы сами ломаете. Я говорю, вы даете отчет своим словам или нет? Это кто сказал, что вы сами ломаете? Вот это и девушка. В Оритор вы имеете в виду? Оритор, да. В Ориторе. Она мне сказала, что вы сами ломаете. Она говорит, что... можем ломать. Добрый день. Здравствуйте. Вот застряли люди в правом лифту. Вот мужчина уже, наверное, 10 раз, наверное, на эту неделю приходит. Да не говорите. רק שנייה, מנסים לחלץ אתכם. שלום. איי. איפה מיטה? תודה רבה. תודה רבה לכם. איזה קומה אנחנו? זה קומה 1. אנחנו צריכים לחכות בעצם למטה. איפה אני מסכים? רגע? כן, היינו למטה. תודה רבה. תהיה בריא. מה אנחנו היום? תודה רבה. А правый так и не работает? Не взялся. Мы вызвали технику. То есть придет техник лифтовый который? Да, это специалист. Окей, спасибо. спасибо, ביי. ימים בודדים לפני האירוע הזה, ביום 16 בספטמבר, נתקע במעלית נכה על כיסא גלגלים, ונזקק לחילוץ. Вот, все собрались, все идут. Человек сидит уже минут 40 в лифте, в колясочнике.
Уже голос не подает. Полмолит. Голос не подает. Безобразие с лифтами. Сколько поднимается вопрос, никто не реагирует. Че? Так, вот отключили на лифте. Один и другой отключили. Постучите, он голос даже не подает. Вы там нормально? Он даже не отвечает. Арбаим. Арбаим Дакот, он уже там находится. Он нам... ראינו אותו, הוא עם עגלה. הוא הולך אחרי עוד דקה אמרו שליפט סטופל, שמעלית לא עובד. פה זה בית עם הרבה אנשים אינוולידים. פה יש... הוא לבד בפנים? הוא לבד. איך קוראים לו? אני לא יודעת, אני לא מכירה. אבל פה גרים מלא אנשים אינוולידים, עם חתלות. יאללה, בוא כמה אני מחלץ אותך, חכה רגע. Он даже не реагирует уже, инвалид. כל הזמן יש בעיות, כל הזמן אנחנו שומעים שעושים משהו חדש, עושים פאנלים חדשים, עושים עוד משהו חדש, אבל כל יום יש בעיה. מלא דירות יש, אבל מלא אנשים, ליפטים עובדים לא בסדר. Вот, открыли. Вот. ברוך השם. Жив он или нет? Как вы? Как вы? Нормально. Ну это вот... Так, Да, спасли. если сердце больное было бы, уже бы приехал. Так, Я около часа сидел там. без воздуха, без Да, вентиляции. вентилятор не работал. И нет кнопки вызова. Ничего не работало. Ничего не работало. Вот человек на коляске, вот, посмотрите, вот коляска. Надоело с этими лифтами. Просто безобразие. Ждут, когда что-нибудь случится. שתי מעליות לא עובדות, הקשישים החמודים שלנו, וכולם עומדים פה, המעליות לא עובדות. יש גם המון דיירים שעומדים בחוץ, בכניסה לבניינים, ולא יכולים לעלות. אנחנו קומה 9. Сегодня я чуть не застряла в лифте. Случайно мне удалось все-таки попасть на карту. Сейчас выхожу для того, чтобы погулять, и оба лифта не работают. Это нормально? И это не первый раз. Сколько можно? В лучшем случае работает только один лифт. ועכשיו תקשיבו איך שורדת את השבתת מעליות הקשישה ששרדה את השואה. Я Майя Шумская. Живу в 14-м доме Хоролевский гос. 11 этаж, 132 квартира. Я 17 числа прилежал месяц в больнице. Пришла домой. Лифты не работали, потом заработали. Сегодня, 21-го, спустились в аптеку, взяли лекарства с коляской. Ехали, лифты не работают. Время под вечер. Мы поднимаемся с мотопылет. Я им выношу большую благодарность за ее питье, за ее понимание. Она со мной поднимается на 11 этаж пешком. Остался один этаж. Все. Принимайте меры с нашего дома. У нас очень часто не работают лифты. Никто, никакое начальство не вмешивается. Особенно депутат. Зам мэра по Аганей Алиеву. К ней дозвониться невозможно, меры она никакие не принимает. Все.
бабушка, пережившая Холокост, 92 года. Да, Майя? Да, 92 года, 92,5 года. Да. О. והשאלה שנשארת היא, מתי ייגמרו סיוטי המעליות ואיפה הכסף?